בעקבות המלחמה ותיירות החוץ שנעלמה, בתי מלון רבים נאלצו לסגור את שעריהם, אבל באחד מבתי המלון שבירושלים מצאו פתרון יצירתי לפחות לתקופה הקרובה, והפכו אותו למעונות סטודנטים. אופק צח נסע לבקר. התיירות נמחקה, בסוף קשה מאוד מאוד לעשות כאן תיירות בתיירים. נמל התעופה בן גוריון, שהיה עד 7 באוקטובר עמוס בנושאים, נראה אחרת לחלוטין. כבר יותר משנה, ענף התיירות בישראל מושבת כמעט לגמרי. בתי המלון והערכה הם מהנפגעים העיקריים במשק הישראלי מהמלחמה שפרצה ב-7 באוקטובר, ושבעקבותיה חדלו התיירים להגיע לארץ. מצב היום בתיירות בארץ הוא מאוד מאוד מאתגר. רשת אברהם הוסטל מפעילה סניפים בתל אביב, אילת וירושלים, אפילו בפיליפינים. הסניף שלה בבירה, שהיה מוסד שוקק בעיר עד המלחמה, היה שומם במשך חודשים ארוכים, ולמעשה נסגר. ביום אחד מאחוזי תפוסה מאוד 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 גבוהים, של 80-90%, ירדנו דרמטית לכמעט כלום, ממש למספרים מאוד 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 נמוכים. אלא שבשבועות האחרונים נמצא לבית המלון שימוש חדש ומפתיע. החדרים השוממים הפכו למעונות סטודנטים. עוד התקשיתי לשמוע על עוד עסק ששוקל לסגור את שעריו בירושלים, ואמרתי, בואו ניקח רגע את המבנה שלכם ונהפוך אותו למגורים לצעירים. אתם מגורים, ברי השגה, לצעירים בירושלים, דווקא במרכז העיר. יש פה חדרים כבר פנויים, ואנחנו יודעים שגם ככה לסטודנטים קשה למצוא פה דירות במחירים שפויים. עמותת תנא ירושלמי, יחד עם עיריית ירושלים ותנת התעוררות בעיר, מפעילה את חדרי המגורים שבלב העיר עם חיי קהילה, במחיר אטרקטיבי שנועד להקל את יוקר המחיה שמכביד גם על הסטודנטים והסטודנטיות. הם מגיעים היום למצב ששכר דירה שסטודנט אפילו צריך לשלם משהו כמו 4,000 שקל בדירת שותפים כדי לחיות במרכז ירושלים. כאן אנחנו מדברים על סדר גודל של 1,700-2,000 שקל פחות או יותר. אין דבר כזה, אין מעונות סטודנטים שמייצרים חיי קהילה שגם מחברים בין אנשים דתיים, חילונים, אנשים מכל קצוות הארץ. על פי ניתוח של אתר מדלן, כ-40% מתושבי מרכז ירושלים לומדים במוסדות ההשכלה הגבוהה שבעיר. וכדי לגור באזור, הם משלמים כ-7,800 שקלים בחודש, בממוצע, על דירת 3 חדרים. פחות מאשר בתל אביב, אבל הרבה יותר מאשר בחיפה. אופה. אז, זה החדר שלי. חדר גדול, מרווח. יש פה בעצם את הכל, את המיטה, פינת עבודה. יש מיני פריג', יש פה את המטבחון, גם שירותים, גם מקלחת. כשאני ככה הגעתי לעיר בהתחלה וחיפשתי דירות, הם התחילו מינימום ב-3,200-3,500. הרגשתי כל פעם שאני צריכה להתפשר על משהו, שזה כזה באמת חדר מאוד קטן, שהמטבח מאוד קטן וישן, חוסך לי המון כסף. אנחנו הולכים לשמר דבר שגם ההוסטל עשה פה בעבר, להיות מרכז תרבות אמיתי, מופעות ואירועים וסטודיואים שיפתחו פה, ובר שעומד להיפתח, ובית קפה שיהיה כאן. המעונות אמורים לפעול בבית המלון הרק לפחות עד סוף שנת הלימודים שהחלה החודש, והסטודנטים יוכלו להמשיך ולגור שם גם אם התיירים יחזרו לארץ. אך כל עוד המלחמה נמשכת, עסק אחד לפחות מצא פתרון, ולו חלקי, שמסייע לעשרות סטודנטים וסטודנטיות לבנות את עתידם.